דבר כאי אפשר. מה זה אי אפשר? לא, אני רוצה להבין למה הציפור עפה ואני לא עפה, ואיך בנוי השרירים שלי, ואיך בנוי השרירים של הציפור, ולמה זה עף וזה לא עף, ואיך בנויים האטומים, ואיך ממירים מדבר לדבר וכו' וכו'. בסוף תצליחי לעוף, אם באמת זה יהיה חשוב לך. אבל זה צריך להיות חשוב לך? עד הסוף. לא, לא עד הסוף. צריך להיות חשוב לך, באמת חשוב לך, מספיק שזה יהיה באמת. מה הכוונה עד הסוף? שזה ימלא אותך החשיבות. את רצית לספר משהו. עכשיו רגע, מה אנחנו בעצם עושים כאן? אנחנו בעצם חושפים את דרכי התרמית שהאדם משקר את עצמו. אוקיי, בן אדם אומר, למה אני לא חווה, אם אליעד מספר שהכל טוב, למה אני לא חווה שהכל טוב? איפה הטוב הזה? איפה גן עדן? למה אני לא רואה? הנה גן עדן, איפה? למה אני לא רואה פה את הגן עדן? איפה אוקיינוס? איפה? הכל פה מת. הנה כיסאות, זה הכל מת. ואני אומר, למה בן אדם לא חווה את זה? כי הוא משקר. מה אני משקר? מה אני משקר? הנה שקר. את עצמו. אני לא רוצה לסבול, אבל אין מה לעשות. אני מאוד לא רוצה, אבל אני יכולה ליהנות מהאוכל. שקר, כי אם באמת לא היית רוצה, לא היית נהנית. כל התירוצים האלה, כל הטעיות הקטנות, בוודאות. מה בוודאות? עכשיו זה, אני בעצם מראה לכם איך בן אדם משקר את עצמו. מי שיפסיק לשקר את עצמו, זה הכרטיס כניסה לגן עדן. זה הכל. התחייבות של 100% הצלחה. מה? זה כל כך מוטעה, אבל איך מזהים את הדברים האלה? הנה אני מראה לך. אז הנה יש לך פרוז'קטור, שכל מה שאת עושה הוא תופס אותך, מראה לך הנה שקר, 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 שקר. כן, לא, אבל את צריכה לרצות את זה. אבל את צריכה לרצות. זה הכרטיס כניסה. לגן עדן, 100% הצלחה, 100% מה שאתם רוצים. לא, פשוט עכשיו. אולי נעשה ביור. לא, אני בא להגיד שהיא בהתחלה שאלה אותי שאלה, ולא נתתי לה תשובה. כי התשובה פה לא מעניינת. היא צריכה להיות, את צריכה להיות אמיתית. זה מה שמעניין. אם תהיה אמיתית, לא יהיה לך שאלה בכלל. אתה מבין לי שהשאלה בכלל מטופשת, מלכתחילה. מבינה, אני מנסה להסביר לך איך להיות אמיתית. כי את אומרת, במה אני לא אמיתית? נכון? אמרתי פעם, במה אני לא אמיתית? הנה, אני מראה לך, במלא דברים קטנים. אני לא רוצה, אבל אני כן רוצה, אני חושבת שזה, ואני בכלל רוצה משהו אחר, אני מאמינה בזה, ואני לא פתוחה בזה, ואני אמרתי שאני פתוחה, ויודעת, ולא. כל מיני סיפורים ועניינים. כמו נגיד את בהתחלה, שאמרת לו משהו, ואז הוא אמר, העיר לך, ואז אמרת לו, אבל זה היה בצחוק. עכשיו, עד שאמרת בצחוק, את בעצם רצית לשלול מה שהוא אמר, אבל זה לא השלילה נכונה. כי עצם זה שאמרת את זה בצחוק, גם זה אומר שיש לזה משמעות עבורך. יודעת למה אני מדבר, נכון? אבל זה גם כאן שקר, שקר קטן. כאילו, ניסית לשקר את עצמך, לא, אתה טועה, אני אמרתי את זה בצחוק. לא נכון, אז ראים לי בצחוק, אבל בצחוק הזה יש לו משמעות. או אתה בהתחלה, שאמרת לי משהו, אז אמרת, כן, אבל אם אתה אומר לי אותו, סימן שיש לך משמעות עבורו, אז לא היית אומר אותו. השקר הקטן הזה... כן, זה שקר, צריך לשים לב לזה. עכשיו, אבל השקרים הקטנים האלה, יש כמוהם 10,000 ביום. עכשיו, אז איך במכה אחת אפשר להרוג 10,000 שקרים? מה? איך? איך אם אתה מחליט להיות איש אמת, אתה לא תשקר. אינסטינקטיבית אתה לא תשקר. אוקיי, אוקיי. אתה מבין? איך אני עכשיו יכול לתקן את כל השקרים שלי? איך אני יכול לצאת מכל השקרים? אם אתה תהיה איש אמת, זה הוציא אותך מכל השקרים, כי השקרים זה סימפטומים של דברים. זה לא ה... הבנתם? מה הבנת? תסבירי. סיום. אני אחליט שאני רוצה להיות איש אמת. לא, בוא נשאל את השאלה. קודם כל שאלה. מה השאלה? איך לצאת מכמות כל כך גדולה של שקרים? להחליט שאני רוצה להיות איש אמת. מה זה אומר? להתבונן, לנסות להתבונן. כן, אבל מה שאני בא לומר, אם את תהיה איש אמת, אז ממילא לא תשקרי את השקרים הקטנים. לא צריך עכשיו להתחיל לעבור שקר שקר. צריך להיות רק מודע לזה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. בתכלס, זה בסדר לשקר. שמעת? זה בסדר לשקר. תרכזו טוב טוב. זה בסדר לשקר, בתנאי שאתה יודע שאתה משקר. שומע? כן. זה בסדר גמור לשקר, בתנאי שאתה באמת מבין שאתה משקר. אני לא טענתי, דרך אגב, אני לא חושב... אני לא אמרתי שטענת או לא, אני רק אומר עליי כמה. לא, אני אומר לעצמי את זה. אוקיי. אני לא חושב ששקר זה דבר רע. אם לא היה שקר, לא היה פה כיסא.
לא, לא, לא. אני אומר לך, אתה דיבר לך. אוקיי, אני לא אומר שאלה. אני אומר ששקר זה לא דבר רע. כשאני אומר שאתה אומר שקר, אני כבר לא מסתכל על זה כמשהו שהוא... בסדר, בסדר, נכון, גם רע זה לא רע, גם רע זה לא רע. זה מתודולוגיה בשבילי להתפתח. גם רע זה לא רע, גם רע זה לא רע. מבחינתי שקר זה טוב, ואמונה זה טוב, ורע זה טוב. למה? לא, לא. כי אם לא היה שום שקר בכלל, אז לא היית מסוגלת לשקר את עצמך ולהגיד שיש כיסא. כי היית רואה רק ישות אחת. אבל בזכות זה שיש שקר, את יכולה לחוות שיש כיסא ולסבול. עכשיו, מי אומר שזה זכות? אבל רק בזכות השקר יש סבל. אז כל העולם שלנו... נכון, נכון, בזכות השקר הוא קיים. אבל שנייה, אני רוצה להסביר לכם משהו. זה בסדר גמור לשקר, לא, לא, אני רוצה להסביר משהו מסוים, אוקיי? בן אדם צריך להיות איש אמת לגמרי. עכשיו, בן אדם, איך אני יכול לתקן את כל השקרים הקטנים שלי? התשובה היא פשוטה. אל תתקן, תקשיך לשקר. רק דבר אחד אתה צריך לעשות, רק תבין. אני מתחייב לכם, שמי שיבין שהוא משקר, הוא לבד יפסיק לשקר. זה כבר לא יהיה שקר, וגם הוא ישקר זה כבר לא שקר, כי הוא יודע שהוא משקר. זה בסדר גמור שתשקרי ותגידי אני לא רוצה את זה למרות שאת רוצה את זה, זה מושלם. אבל תדעי שאת משקרת. את לא צריכה להפסיק לשקר. ראיתם איזה קל? ראית? אף פעם לא אין שיטה כזאת. אני אומר לכם, תהיו איש אמת, 100% רגע, 100% הצלחה, מה שאתה רוצה, ואתה אפילו לא צריך להפסיק לשקר. רק תדע שאתה משקר, אני אנסה להקל עוד יותר, רק תבין שאתה משקר, זה הכל, לא צריך כלום מעבר. ותמשיך לשקר, מה שאתה רוצה תמשיך לעשות. היו לי חלקים ביום היום, שדיברתי ובאתי ומה המשכת לעשות? המשכתי להגיד אותו דבר, אבל הסתכלתי את זה, התבוננתי את זה, ובאתי שאוקיי, אתה אומר, אז אתה אומר, אבל תכלס... אבל זה לא לאורך הזמן, אני מודה ומתוודא שזה לא רציף. אתה יודע למה זה לא רציף? כי זה כרוך במאמץ. כי אתה רוצה להפסיק לשקר, ולהפסיק לשקר זה קשה. זה כרוך במאמץ, לכן זה לא רציף. אבל אם היית מבין שאתה בסך הכל רק צריך להבין שאתה משקר ולא מעבר לכך, אתה יכול להמשיך לשקר, אז זה הרציף. אתה הבנת אותי? תסביר. את הבנת? יכולת לדוגמה? הבנתי. הוא קולט שהוא משקר את עצמו במשהו. מה למשל? לא משנה במה. את לא משקרת את זה שום דבר? משקרת. את קולטת שאת משקרת. אתה לא שיכול, זה אין כאן כלום. לא, גם את יודעת שאת משקרת לפני הקיר, גם בקטנה את כבר יודעת שאת משקרת, לא צריכה להגיע עד הקיר. רק הקיר שקר, יש מלא דברים שאת יודעת שאת משקרת. כן, אני חושב שזה כמו... כשאת אומרת לעצמך, אני לא רוצה לסבול, את כן רוצה לסבול, זה שקר. את אומרת, כן רוצה, ואת לא באמת רוצה, זה גם שקר. אני לא רוצה להיות שם, אז למה את שם? את יכולה לקום ללכת, למה את שם? לא, אני לא באמת לא רוצה להיות שם, אני כן רוצה להיות שם. עכשיו, הוא טוען שהוא חווה התגלות של אמת, אבל זה לא נשאר אצלו. ואני מסביר לך שכל... כן, אני חושב, אני אנסה להסביר פה שאמרת, שאתה בעצם אומר שטוען שאני כרגע, שזה מזגזג, זה בגלל שאני חושב שזה קרוב למאמץ. נכון, אז אתה לא רוצה, כי זה יוצר לך קונפליקט, כי זה יוצר לך קונפליקט. זה יוצר לי קושי. קושי, קונפליקט לשנות, נכון, נכון. עכשיו, אם אני אבין באמת שזה באמת לא דורש מאמץ, אז זה יכול לקרוא באופן רציף. למה זה לא דורש מאמץ? אתה לא צריך לשנות כלום. רק תדע שאתה משקר. אתה עושה את הכל, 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 רק את ההבנה, זה הכל. שום דבר לא יכול להיות. תראה, אני רציתי ש... בוא נקרא טקסט, אוקיי? את חשוב לך לספר את מה שרצית? אם חשוב לך, תספר. רוצה לספר? הסיפור? אם זה היה חשוב לך, אם זה היה חשוב לך, אז לא היית אומרת, הסיפור? טוב, למי סיפור? לא, אוקיי. לא, בוא נתחיל את הטקסט. השגות אלוקות, אות א'. השגות אלוקות אי אפשר להשיג כי אם על ידי צמצומים רבים. מעילה לעלול. מעילה לעלול, משכל עליון לשכל תחתון, כמו שאנו רואים בחוש, שאי אפשר להשיג שכל גדול, כי אם על ידי התלבשות בשכל תחתון. מה הוא אומר? הוא אומר, אם אתה רוצה להבין את האין סוף, את השכל הגדול, את הסיבה הראשונה, את כל זה, אתה חייב בשביל זה שלך דימויים קטנים. אתה חייב לעבור דרך השכל התחתון. נכון, אתה חייב, מה שדיברנו, אתה חייב קודם כל שכלים קטנים שבמצורתם אתה תבין את הגדול. כמו המלמד. כמו המלמד, כשרוצה להסביר שכל גדול לתלמיד, הוא צריך להלביש אותו בשכל תחתון וקטן, כדי שיוכל התלמיד להבינו. כמו משל ונמשל כזה, דהיינו. כמו שאמרת לנו אז לגבי הסיפור המעשיות, ואחרי זה הספר שלך, ומודבר שכל קטן יותר, ואז... כן. יבנתי. כאילו, אם לא היית מבין את הדברים הבסיסיים, לא היית מבין את אלה בשום מצב. כן, אוקיי. כמו המלמד כשרוצה להסביר שכל גדול לתלמיד,
הוא צריך להלביש אותו בשכל תחתון וקטן, כדי שיוכל התלמיד להבינו, להיינו שהוא מציע לו מתחילה ההגנמות ושכליות קטנים, שמסבב לו תחילה, כדי להבינו על ידי זה המכוון. וכולי וכולי. רבי נחמן אומר שאם אתה רוצה להסביר לילד קטן משהו, אתה לא ישר מסביר לו. אתה יודע מה דימויים וסיפורים, וזה לא יודע שהוא מבין את הראשון. עכשיו, וצריך כל אחד ואחד. וצריך כל אחד לבקש מאוד, מלמד הגון כזה, שיוכל להסביר ולהבין אותו שכל העניין בגדול כזה, להיינו השגות אלוקות, כי צריך לזה רבי גדול מאוד מאוד, שיוכל להסביר שכל גדול כזה, על ידי השכל התחתון כנעל, כן, כדי שיוכלו הקטנים להבינו. וכל מה שהוא קטן ביותר, בכל מה שהוא קטן ביותר, הוא מרוחק ביותר מהשם יתברך, הוא צריך רבי גדול ביותר. רגע, תעצור. רבי נחמן אומר, בן אדם צריך, ותכף הוא אומר את זה בפסקה הבאה, לא די לאדם לומר, די לי אם יהיה מקורבת שלי שנכבד. מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, יש כאלה אומרים, טוב, קודם כל תן לי להבין את הקטן, אחר כך נבין את הגדול. כמו נגיד, אומרים לו, תבוא להרצאה של אליעד, הוא אומר לך, לא, עזוב, יש קודם כל שאני, יש פה איזה הרצאה על יחסים בין אישיים, קודם כל שאני אבין את ההוא ואני אהיה כמו, אחר כך אני אבין, נגיד, את אליעד. רבי נחמן אומר, לא, אתה צריך בסוף להגיע הכי גבוה, ואתה צריך את הכוח הכי גדול שרים אותך לשם. ככל שאתה יותר חולה, ככה אתה צריך רופא יותר גדול. אתה לא אומר, טוב, קודם כל נלך לרופא, לרופאים הקטנים, יש לו ניסויים, לבעלי חיים, אז אם זה לא יעבוד, אז אם הרופא הקטן לא יצליח, אז אני אלך לגדול. זה מראה פתאום, זה חיים ומוות, אני חייב מראש ללכת לגדול. כשזה תלוי בחשיבות, זה העובדות בשטח אומרות. כשזה תלוי בחשיבות, בן אדם באמת רוצה פתאום, הוא מגלה שהוא חולה, הוא רוצה לעשות הכל בשביל להיות בריא, הוא ישים את כל כולו בתוך זה. כן, אבל הוא גם ילך להכי גדול, נכון, נכון, עם כל נשמתו לשטן, נכון, את כולו ישעבד את עצמו מה שאתה רוצה. אבל הוא גם ילך להכי גדול. נכון. כי אתה צריך שכל מאוד גדול, כי צריך שכל מאוד גדול כדי להסביר שכל מאוד גדול למישהו מאוד קטן. כאילו, אם אני טוען שאני מוכר, במרכאות, שכל שהוא הפוך מהשכל האנושי, אז זאת אומרת, יש פה משהו מאוד רציני, כי שום שכל אנושי לא יכול להוציא אותך מהשכל האנושי. כי אני מנסה בסוף התהליך שבן אדם יהיה מחוץ לשכל האנושי. אוקיי? אבל כאילו בשכל אחר בכלל, שהפוך מהשכל. אבל איך אתה יכול בשכל להיות הפוך? איזה תהליך שכלי אתה יכול לעבור כדי לצאת מהשכל? השאלה... ולכן צריך שכל מאוד מתוחכם בצורה כזאת מסוימת שהוא יוציא אותך מהשכל. כמו אתמול, מעל המקום, מי יוציא אותנו מהמקום? אז מישהו שהוא מחוץ למקום יכול להוציא אותך במקום, אז זה לא מספיק שתלך למישהו קטן, צריך להכי גדול, תלך. זה נכון, כי זה כמו שמישהו מוציא אותך מהבריכה, בן אדם שצריך להיות מחוץ לבריכה שיש את זה, אתה לא מישהו שהוא צף גם... לא, זה דווקא לא נכון, כי אם הוא בבריכה, הוא גם מתוך הבריכה יכול לדחוף אותך החוצה. כן, במובן ה... לא, נסביר לך. כי... הוא בתוך הבריכה ואתה בתוך הבריכה. אני אסביר לך, יש לו בעיה לוגית להוציא אותך, כי כל העולם זה בריכה. הוא לא יכול להוציא אותך לשום מקום. הוא מקסימום יכול להחליף לך בעיה אחת או בעיה אחרת. אם הוא בודה, אז הוא יגרום לך לא להיות תלוי. ואם הוא זה, הוא יגרום לך לפנטז על גן עדן. ואם הוא זה, הוא יגרום לך לפנטז על השני. זה הכל. הוא לא, הוא רק מעביר אותך במדורים בגן, מהמדור הזה למדור הזה. הוא לא מוציא אותך. נכון, לא, אבל תבין, זה שונה מהדימוי של הבריכה. עכשיו תסתכלו. עכשיו אני אבוא פה. למה אתה חושב שזה? השכל האנושי הוא השכל הדו-קוטבי, הדיכוטומי, הטוב רע או הלטב. מה זאת אומרת למה הוא ככה? למה אתה קורא לו אנושי? אולי האנושי זה מה שאתה. אני חושב שאני אנושי. אני חושב שזה שכל אפילו חיות אולי יותר נורמלי. אז לא רציתי להגיד שכל חייתי. אפילו זה לא חייתי, אפילו חיות יותר טובות. רבי נחמן אומר, מי שלא מבין את השכל של האחדות, הוא חיה בדמות אדם. קוראים לזה שכל אנושי, כי כרגע בני אדם חיים ככה. אבל אתה שחבר אנושי, יבוא יום. לקום. כן, אם בני אדם יום אחד יהיו כמוני, אם רוב בני אדם יהיו כמוני, אז נגיד, אתה בשכל של המשוגעים, כפשוטו. אתה עוד לא הבנת שזה אחד. כרגע קוראים לזה המשוגעים ולזה האנושי. אז אני אומר, זה האנושי, זה ה... אוקיי, שצת, שאני... עכשיו אני שנייה עובר לעוד דלת, שבגללה בעצם פתחנו את הטקסט הזה. ולבוא לשכל התחתון הזה. אז מה רבי נחמן בעצם הסביר? שכדי להגיע לשכל העליון, אתה חייב לעבור לשכל התחתון, דרך השכל התחתון. אם את... אלא אם כן יש עוד שכל. שנייה. שיש ברשותך.
שנייה, שנייה. לא, אם אתה רוצה להגיע לראשון, אתה חייב לבוא דרך הלבושים שלו. אתה לא יכול להראה, השאלה אם יש לך שכל אחר, אבל אין ברירה, אני אומר. כן, אתה צריך לאכול את הפרי, צריך לקלף את הקליפות, אבל רגע, שנייה. מה זו פרקטית? אם את רוצה לראות את אלוהים, במרכאות, לראות את האמת של המציאות, שזה הכי גדול, זה לא אפשרי אם את עדיין משקר את עצמך בדברים הקטנים, כאילו. אם במערכת יחסים, את, או בחיי היומיום, את משקרת את עצמך, בדברים שהם כאילו קטנים, את עדיין משקרת את עצמך, איך את רוצה לחוות את האמת הכי גדולה? לכן קודם חייב להיפטר מהשקרים הקטנים. כמו לדוגמה, שבן אדם לא ישקר ויגיד, איזה כיף לי, גיליתי שיש לי הרבה זמן פנוי בעבודה. ועוד להגיד שהוא מרוצה מזה. המרוצה מזה, אלוהים לא היה אומר אני מרוצה מזה. התחדתי את זה, כי אני רוצה... אם היית, נגיד ביל גייטס, דוגמה, אוקיי? לא, ביל גייטס הוא גם עובד. נגיד היית אחד שלא עובד בכלל. ויום אחד היית מאבד את כל החושך, והיית מתחיל לעבוד 10 דקות ביום. היית, מה זה מרגיש דיכאון, נכון? כן. נכון? אבל יפה. כי מלך, בתודעה שלו כמלך, הוא לא מוכן להתפשר על שום דבר. אבל כשאתה אומר... איזה כיף לי שאני עובר רק 10 דקות ביום. זה כמו לחזק את זה, זה כמו שדוגמה, בן אדם רגיל יישב בכלא שבועיים, אולי עושה איזה סרט, אבל אם הנשיא יישב בכלא יום יומיים, או שבועיים... אפילו שרוצים להכניס אותו לכלא, תראה את המסורת הזה. אפילו רק רוצים לדברים על זה, זה כבר... נכון. עכשיו תסתכל. אבל אתה יכול להגיד, הוא מגיע לו לשבת עוד יותר, כי אם אתה כנשיא הגעת לזה, לכן, אתה מגיע לך לסבול עוד יותר, כי אם אתה כאלוהים, הצלחת כל כך להיות משוגע, אז מגיע לך לסבול. תבין, כאילו... עכשיו, אז מה אמרנו? אם אתה, בן אדם אומר, תראה איזה כיף יש לי עבודה טובה, שאני עובד רק 10 דקות ביום נגיד, 10 דקות בחודש, 10 דקות בשנה, זה אומר עבד. כאלוהים לא היה מעיז להגיד איזה כיף, הוא אפילו... כי בתכלס אתה לא עובד 10 דקות ביום. גם לאכול זה עבודה, גם ללכת מפה לחדר השני זה עבודה, גם לפתוח את המים בברז, גם לפתוח את המים בברז זה עבודה. כל מאמץ שבן אדם עושה זה עבודה. וכל היום אתה מתאמץ. גם עכשיו אתה מתאמץ להבין אותי, זה גם עבודה. נגיד שאתה לא מתאמץ לנשום, דוגמה. אבל כנראה את הנושא מעצמו. אבל שאתה נגיד שומע הרצאה, זה גם עבודה. אתה מתאמץ להבין. זה גם עבודה. עכשיו, ברגע שאתה שמח ואתה אומר, איזה כיף, יש לי עכשיו מלא זמן לשמוע הרצאות, דוגמה, אתה בעצם ממשיך להיות עבד. כי אתה לא באמת רוצה להיות מלך, אתה לא אומר איזה גרוע זה שאני לא מבין הכל עכשיו וזהו. תבין, אתה עדיין ממשיך, כן, אז אני איזה שמח שהעבירו אותי עם המחלקה הזאת, למחלקה הזאת, כאילו הפעם היו משעבדים אותי בפרך, עכשיו משעבדים אותי בצורה אחרת. תבינו, כל מאמץ להשגת מטרה זה סבל. כשבן אדם חווה... שנייה. לא קשור. למה? נכון, זה קשור. שנייה. כשבן אדם חווה ששם יותר טוב מפה, הוא סובל. כי אז הוא מתאמץ להגיע לשם. זה כל הסיפור כולו. והוא עובד קשה 24 שעות בימה כדי להגיע לשם. יש מישהו שעשה היום משהו בשביל הדבר עצמו? כל מה שאתה עושה בשביל משהו אחר. כל דבר שאתה עושה. כל דבר. דוגמה. את עכשיו נגיד, עושה את היד, לקחת את הוופלה הזה. בסדר? עושה את היד, לא למען ההוזזה עצמה, למען הלקיחה. לקחת, לא למען לקחת. לקחת לפתוח. פתחת לא בשביל לפתוח, פתח בשביל לאכול. לא אחת כדי לאכול, אחת כדי ליהנות. לא נה, ולמה את רוצה ליהנות? את רוצה ליהנות כי את רוצה בסוף לחוות את השלמות. זאת אומרת שכל מה שעשית בדרך, את לא נהנית ממנו באמת. תבינה, זה נקרא הרבה עבודה. עכשיו אם מישהו אומר, טוב, מה זאת אומרת? אבל מה, זה לא יחיה? זה לא יוכל? טוב, אין בעיה, בסדר גמור, תמשיך לסבול, טוב לך פה, אין בעיה. אז איך משנים את החוויה? אבל? קודם כל רוצים. הבנת? אם בן אדם אומר, אני מוכן לסבול, אז הוא סובל, נקודה. אם בן אדם יגיד, אני לא מוכן לסבול בכלל, והוא יבין את האמת, שכל דבר זה נקרא לסבול, כי כל זמן שהתכלית רחוקה ממך, אתה בעצם סובל, אז הוא לא, מהר מאוד הוא ינסה להבין את עצמו מה קורה בתוכו, ויגלה שהכל בסדר, ואז הוא לא יתאמץ יותר בכלל. אם אתה מתרחוק, אז יש דרך, ודרך, למאמץ.
נכון, עכשיו תקרא את האות ד'. רגע, אבל לפני, אבל אתה, לכן, היה כאן סוג של שקר, שבן אומר, טוב לי בעבודה וכאלה, זה גם כאן שקר, שמשאיר אותו שם, שמשאיר אותו בעבדות. עכשיו, אם בן אדם לא קולט שעבודה זה רע, אז איך הוא יקלוט שכל פעולה זה רע? אז איך הוא יצא מזה? תבין, כאילו, אם בן אדם לא משקר את עצמו, והוא אומר, לא, למרות שאני עובד 10 דקות וכל הפסיכים האלה חושבים איזה כיף לי, אבל הם משוגעים, מה אכפת לי עם המשוגעים האלה? אני יודע שזה רע, גם 10 דקות לעבוד זה רע. אם הוא אמיתי עם עצמו, כי זה באמת רע, מי רוצה לעבוד 10 דקות? אם היית יכול לא לעבוד 10 דקות, למה לעבוד אותם? אם היית יכול להשיג את התכלית בלי, ברור שהיית עושה, אף אחד לא מתאמת סתם. עכשיו, אם אתה תהיה אמיתי מספיק עם עצמך עם זה, אתה לאט לאט תקלוט רגע, אבל כל מה שאני עושה זה מאמץ, זה עבודה. גם לאכול זה עבודה, לשתות זה עבודה, לישון זה עבודה, כל זה עבודה. וכשבאמת לא תרצה לעבוד בכלל, אז לא תתאמץ יותר. תסביר. קודם כל, מה שאמרת, אני מבין את השכל שלו. ואני גם מרגיש שזה... אני שם לב לזה, אבל קשה לי לשים לב לזה באופן רציף. למה? כי אני חושב שזה מאמץ. אם לא הייתי חושב שזה מאמץ, אז אולי בסדר, בסדר, רציף. אתה רק צריך להיות אמיתי עם עצמך, אבל לא פעם, תסתכל, אני הראיתי לכם דוגמה. אני טוען... לא, נביא לעצמי תשובה תחתית. אתה רוצה תמיד להיות מאושר, בלי להיות תלוי בשום דבר? זה מה שאני רוצה. כן, יפה. מדהים, עכשיו תסתכל, כולם אומרים, עד כאן כולם רוצים, יחסית, עוד מה נתקלתי והוא שאמר לא רוצה, עכשיו תסתכל. עכשיו, אם אתה באמת רוצה להיות מאושר, אז איך זה שאתה מרוצה מכך שאתה צריך לפתוח את הברז של המים? איך זה שאתה לא חווית, כשאתה פותח את הברז, כשאתה אוכל, אתה חווה סבל? צריך לעשות משהו בשביל משהו אחר? אם באמת כל כולך היית רוצה להרגיש תמיד טוב, ותמיד להרגיש שלמות, אז כשאתה אוכל, או שותה, או עושה כל פעולה, או זז מפה לשם, או מוזיז את היד, עושה ככה. נגיד לך, אתה יושב ככה, ולא נוח לך, אז אתה יושב פתאום ככה, אוקיי? זה גם כמאמץ. אתה עכשיו כדי להשיג הנאה, אתה צריך לעשות משהו. עכשיו, אם באמת היית, הוא באמת רוצה ליהנות תמיד, אז אתה באמת מרגיש סבל כשאתה עושה את זה? אתה לא יכול להגיד, תראה, אני מאוד רוצה ליהנות תמיד, אבל אני גם לא, אבל זה גם בסדר לי ככה. כי זה רצון הפוך. מסכים איתי, זה רצון הפוך. תזור. אה? את הבנת? לא, תזור למשפט אחר. מה, למורכב לכם? יש פה שני רצונות מנוגדים. רצון אחד זה שתמיד יהיה לך טוב מבפנים. כל השאר זה רצונות מנוגדים. זה ברור לכם? מי שרוצה שתמיד יהיה טוב מבפנים, וזה כל מה שהוא באמת רוצה, מי שבאמת אוהב את אלוהים, מי שבאמת רוצה להיות עם האם, ההוא, לא הוא רוצה שום דבר אחר, זה לא יעזור לו, לא, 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 אני רוצה את ההוא, אותו אני רוצה, לא רוצה אחר, אני רוצה אותו. אם באמת היית רוצה להרגיש טוב מבפנים תמיד, זה אומר שלא היית רוצה שום דבר אחר. עכשיו, כשאתה עושה פעולה, אם זה לא מפריע לך, זה שלא תמיד טוב לך מבפנים, אז אתה לא באמת רוצה את זה. נגיד דוגמה, נגיד שאתה יושב, אתה אומר, טוב, אוקיי, טוב לי, נגיד שטוב לך, ואז אתה פתאום צריך לקום לעשות משהו, אוקיי? עכשיו. דוגמה, נגיד עכשיו אתה יושב, אתה אומר, אוקיי, טוב לי, נגיד שטוב לך. נגיד שטוב לך, ואז אתה אומר, טוב, עכשיו אתה צריך לקום לעשות משהו. עכשיו, אם באמת היית רוצה, אם באמת היית גבר רציני, בן אדם רציני, שואב את עצמו באמת, ופתאום אתה צריך לקום לעשות משהו, היית אומר, רגע, היית חווה שרע, למה מפריעים לי, למה אני לא יכול להמשיך לשבת פה? למה אני צריך עכשיו להתאמץ? אבל אם זה לא מפריע לך, סימן שנוח לך לסבול. ואיך, ואתה תכף תסביר את זה, ואיך, את הבנת? ואיך מתחיל הסבל הזה? למה אתה לא שם לב אליו שהוא סבל? אבל כל רגע אני עושה משהו. נכון, אתה כמה צריך לסבול, נכון? מה לעשות? אתה כמה בצמצום, מה לעשות? אתה כל הזמן בצמצום, יפה, גילית שאתה כמה בצמצום. ו... תפתח, תראה. עכשיו, כן, יפה, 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 כן, כן. עכשיו. צדקתי. שנייה. עכשיו, ואיך מתחיל? רגע, אנחנו באמצע הדיבור. אתה מבין? אם היית רוצה להבין, לא היית אומר אני רוצה את מנומס. איפה מנומס? אנחנו באמצע הדיבור, אנחנו באמצע שדה קרב עכשיו. עכשיו תתרכז. ולמה אתה...
לא נהנה תמיד מבפנים, כי זה טוב לך שאתה סובל קצת, אוקיי? כי זה לא באמת מציק לך שאתה סובל. עד כאן הבנת מה שאמרתי עכשיו. ולמה זה לא מציק לך שאתה סובל? נכון, אתה תראה, אתה לא כל כך נהנה לעשות, אתה מתבונן על זה, אתה אומר, רגע, וואלה, למה אני צריך לעשות את זה? מה, אני לא יכול, הוא לא יכול לבד להיכנס, אני צריך לפתוח את הדלת. כאילו, כשאתה חושב על זה, אתה אומר, רגע, וואלה, זה אשכרה מציק לי, כאילו, מה, אני לא יכול להיות בזה? עכשיו, אבל איך הכל מתחיל? עצם זה שאני עושה ככה, מה... עצם זה שאתה קיים זה סבל ידידי. נכון. אני יודע. אבל אם זה לא מפריע לך, סימן שזה טוב לך פה בסבל. ואני רוצה להסביר איך זה מתחיל. אם בן אדם עובד, כי זה מתחיל תמיד בשקר הקטן, אם בן אדם אומר שהוא מרוצה מדבר שאם הוא היה מפעיל את השכל שלו, הוא מגלה שהוא לא באמת מרוצה ממנו, כל בן אדם שאומר, או, עכשיו אני טוב לי בעבודה, כי אני עובד קצת. הוא באמת רוצה. אבל אתה מי באמת רוצה לעבוד קצת? אתה מוכן?